תעקבו אחרי מניית פועלים, מגיעה כעת לשלב 4. ברוכים הבאים למניה ביום, רוצים לדעת אם המניה הזאת נמצאת עכשיו במצב קיצון, או שהגיעה לאחד מארבעת השלבים שכל מניה עוברת? בואו נצטור לניתוח הטכני. אנחנו ביום ראשון, השני לשישי 2024, ואני רוצה להסתכל על מניות מישראל, דרך הדוח השבועי שמתפרסם בכל יום ראשון. בואו ניכנס לדוח המתקדם של מערכת המינויים, מערכת ג'קבר. נבחר כאן ישראל שבועי, אני יורד כאן לשלב 3, ואנחנו רואים כאן את מניית פועלים, הפאוור, אינדיקטור הקיצון, רק 14. בואו נסתכל על המניה. אנחנו מסתכלים על פועלים, גרף שבועי, זה אומר שכל בר כאן מייצג שבוע של מסחר. אני מיד יכול לסמן כאן את הרמה החשובה, באזור של 3,360. אפשר לראות כאן בצורה מאוד ברורה את ארבעת השלבים. הנה אחד, זה היה 2, זה 3 שלא צלח, ועכשיו ניסיון נוסף ל-3, וכרגע המניה נמצאת קרוב או סמוך לרמה הזו. בואו נסתכל על גרף יומי. מבחינת הגרף היומי, אנחנו נסתכל על רמה יותר חשובה, זאת הרמה שכאן, אזור 3430, כי אז אפשר לראות פה בצורה ברורה, הנה 1, הנה 2, ופריצה של הרמה הזאת תיתן לנו את ה-3. היום פועלים ניסתה לפרוץ, חזרה בחזרה, לכן תשימו לב, בימים הקרובים מה קורה עם פועלים. רוצים ללמוד עוד על הקיצון או על שיטת הרמה ארבעת השלבים, לחצו על הקישור או כנסו לאתר.